בעיתוי של עכשיו יש כ-80% דתיים בארץ. ב-20 ככה. ורואים שמיעוט למיעוט שולט בכל הארץ, והופכים את העניים יותר עניים, את העשירים ואת העשירים, אבל אחרי זה אור גדול. יהיה חושך גדול בתקופה הזו, אבל אור גדול יהיה בשם. מה שחשוב, רבותיי, תחזק באמונה ובצדקה. לא לכפור בשם בשום מקרה שיהיה. יש שינויים מהותיים מאוד. דברים, אור החום. זה גילו פה אטומים כמו מכוניות. הרבה אמונה וצדקה. מי שעשה את זה, כל בניו יהיו שמורים בתקופה הקשה הזאת, כל בנותיו, כל צאצאיו. כי כתוב בזוהר שכל אלה שישמיטו את התורה זה ערב רב של משה רבנו. ויהיה בהם ניצוץ של העופות התמיים. העופות התמיים, האופי שלהם שהם דורסים. עוף דורס, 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 דורס. ולכן אין לך פעם שם לדרוס, עוד תקציב דורית, עוד זה, עוד תורית, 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 גייס, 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 כמה שם. התשלומי קשה מאוד. אנשים יסרפו חיים, כמו שהם, מכל מיני וירוסים שיבואו, והם יסרפו בצורה שהכל, כל השלד יהיה אפר גדול. זאת אומרת, כבר לא יש גליל ערבי, גליל מערבי, פזורה, כל מיני, לקיה, נגמר, שום דבר. כבר לא יהיה מי שדבר לך, מה זה לא, מה זה כולם. גם הם עולים למעלה, כל מי שגר בארץ, כל זאת כחולת על למעלה.